קודם כל, בן אדם לא אומר לעצמו אני מכור. בן אדם בדרך כלל נמנע מהנקודה הציון הזו, זה ציון דרך, שהוא יגדיר את עצמו מכור. הוא בדרך כלל יספר לעצמו את כל התירוצים ואת כל הסיפורים ללמה הוא לא מכור. הרבה פעמים אתה תשמע, אני לא מכור, אני יכול להפסיק לבד, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. שטויות, כולם עושים את זה. הרבה מאוד הסברים, אנחנו קוראים לזה תירוצים והצדקות. בסופו של דבר, הם נותנים לך לגיטימציה להמשיך להשתמש. אדם לא מגיע למקום שהוא אומר לעצמו אני מכור, כי אם הוא אומר לעצמו אני מכור, הוא צריך לתת לעצמו מענה. ההבנה שאתה מכור מגיעה תוך כדי תהליך טיפול. יש משהו שבסופו של דבר קורה שגורם לך להבין שמשהו השתבש. התוכנית שלך להגיד לעצמך אני מסוגל להפסיק מתי שאני רוצה, זה לא גורם לי נזק, כולם עושים. כשאתה מבין שמשהו בתוך שליטה שלך מתחיל להשתבש, אתה מבין שאתה בבעיה. וגם אז אתה מספר לעצמך סיפורים, זה לא כל כך מהר. אתה תביא את עצמך לנקודה שתגיד רגע יש לי בעיה, אני צריך לעצור את הכל ולהגיד אני צריך לבקש עזרה. בקשת עזרה זה משהו שנבנה, זה משהו שאתה לומד לעשות. מעטים מאוד יבואו ויגידו אני צריך עזרה. יבואו ויגידו אני מכור. יבואו ויגידו עצור רגע, יש לי בעיה, אני חייב לעצור כדי לטפל בה. בדרך כלל זה מגיע ברמזים. אמרנו לזהות התנהגות, בדרך כלל זה מגיע באיזה שהם אירועים שקרו קצת אחרת ממה שהיית רגיל לראות. ואז מתחילה להיבנות איזושהי סיטואציה שאתה אומר, אוקיי, יש לי בעיה, יכול להיות שאני צריך עזרה. בנקודת הזמן הזו יקרו כמה דברים ביחד שיבשילו לתוך מקום שהעזרה בעצם תגיע גם בלי שתבקש אותה. כדי להגיע לאותה נקודה של בקשת עזרה, צריך להגיע לטיפול.